שלום וברכה, אנחנו בעזרת השם ממשיכים בלימוד סימן שי"ח באור החיים, דיני בישול בשבת. אז לפני שנתקדם, אנחנו בסעיף הקודם, סעיף י', סיימנו סעיף י', ואנחנו אמורים להתחיל סעיף י"א. אני אעשה השלמה קטנה לסעיף י', שזה גם שייך למה שנראה בהמשך, אבל נראה לי יותר מבחינה דידקטית, יותר נכון לעשות השלמה לסעיף י'. בסעיף י' ראינו את הדין של העירוי מכלי ראשון. וכאן המקום לדבר בחצי מילה על הדין של מצקת. האם מצקת זה נידון כעירוי מכלי ראשון, או זה נידון בעצם ככלי שני? איך אני דן איך אני דן מצקת? הרי אני לוקח כלי, כן? מכניס אותו לתוך כלי ראשון ויוצק. אז הכלי זה כלי שני עכשיו, אז זה עירוי מכלי שני, או אולי לא. המצקת תידון כעירוי מכלי ראשון. אז הדבר הזה הוא בעצם מחלוקת בין האחרונים. המהר"ל כתב שמצקת זה לא נחשב ככלי ראשון. זה לא נחשב ככלי ראשון, כי המצקת בעצם היא כלי נפרד, היא נכנסת לתוך התבשיל והיא יוצאת ממנו. אבל יש מקרה אחד שהוא כן יסכים שזה נחשב כלי ראשון. באיזה מקרה? אם אני משאיר את המצקת בתוך הסיר, עד כדי כך שהסיר מבעבע. או, אז אם הסיר מבעבע והמצקת בתוך הסיר, מה זה אומר שהמצקת עצמה, מה קורה לה? היא כאילו היא בתוך האש. כי הרי הסיר רותח, מבעבע, והמצקת לא מקררת את הביעבוע. למה? כי היא חמה. כמו דפנות הסיר, הוא אפילו אולי יותר. ממילא במצב כזה, המצקת נידונת ככלי ראשון. ואם אני מערה ממנה, זה עירוי מכלי ראשון. זה דעת המהר"ל. אבל שימו לב, לפי המהר"ל, אם אני לא משאיר את המצקת ומחכה ש... יבעבע, אני אומר שהמצקת בעצם היא כמה נכנסת לסיר. היא כלי שני, ואני מעווה, זה דיוני כלי שני. זה דעת המהר"ל. וכן, סביר עלי לפי חדש של החוות דעת ויורדיה בסימן צדיק ב', וכך נקט הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, לעניין איסור ויותר גם לעניין שבת. עכשיו, יש שיטה שנייה, שיטת התז. התז, השח ועוד אחרים, הם נקטו לו כך. הם אמרו לו, באמת, יש להסתפק. יש להסתפק. גם אם זה לא מבעבע. כלומר, נכנסת והוצאת. סך הכל, מה אמרו תוספות? תוספות אמרו, מה אפילו בין כלי ראשון וכלי שני? תוספות מפורסם מדף מ', מה ההבדל? פנות חמות, פנות קרות. ולכאורה, מצקת שנכנסה כולה לתוך התבשיל, מה הדין הפנות שלה עכשיו? חמות. אז אם הפנות חמות, זה כמו כלי, זה כמו כלי ראשון. עכשיו אתה לא יודע בדיוק כמה זמן, קנות חמות, לא קנות חמות, בכל הפחות יש לך ספק. וממילא אל תיתן את זה כעירוי מכלי שני. כעירוי מכלי שני, אלא תחשוב שזה נחשב עירוי מכלי ראשון. כך נוקט, אתה אומר, הולכים לכל הצדדים לחומרה. כלומר, תמיד להסתפק במצקת על כלי ראשון ככלי שני, כי אתה לא יודע אם היא חמה או לא חמה, אבל לחומרה תחשוב שבעצם היא חמה ודינה כעירוי מכלי ראשון לעניין הלכות שבת. כך נוקט התז, כך נוקט השח, כן? כך עולים בדברי הרמה בהלכות פסח בסימן תנון א', וכך פסק רבי שלום משאש בשמש ומגן חלק ב' סימן מ' א'. בסדר? אז יש לנו מחלוקת כללית, צריך לדעת את המחלוקת הזאת לעניין מצקת. האם דינה כעירוי מכלי ראשון? או דילת עירוי מכלי שני. לא הבנתי, לגבי הסוברים שזה עירוי מכלי ראשון. כן. הרי הסברה, גם אם אתה שופך מים רותחים מכלי ראשון לכלי שני, נכון. בסדר, אז הדפנות הן חמות מחמת החום של החומר החם שנשפך לתוך הכלי. נכון. אותו דבר לכאורה, זה כמו המצקת, מה ההבדל? לא, כמו המצקת נכנסת, היא לא בגלל החומר שנכנס בפנים, אלא בחומר שמסביב. כן, אבל... מה זה? לא הבנתי את ה... הרי, תבין, כולם מסכימים שאם זה מבעבע, זה ככלי ראשון. למה? כי זה כמו כלי שעומד על האש. נכון, זה כמו כלי שעומד על האש. מלחמת ה... נכון, אבל אותו דבר, גם
מכניס, זה הרי זה לא חם מצד השמיבים. זה חם בגלל שזה נכנס במועד משהו חם. גם לרגע, מה זה? בסדר, אז זה, לרגע, אז מה אתה אומר? זה שם, יש לי ספק, זה בדיוק מה שהם טוענים. לא מה אומרים? אנחנו מסתפקים, אנחנו לא יודעים. הרי יכול להיות כמה זמן, דקה אחת, שתי דקות, שנייה, שתי שניות, כמה, איפה הגבול עובר? לא יודע. לא יודע איפה הגבול עובר. ולכן הם מחמירים, כן? כך, דעת, הם לא אומרים בצורה מוחלטת, אתה מבין? הם לא אומרים בצורה מוחלטת, זה כמו כלי ראשון. הם אומרים, אנחנו מסתפקים. כי זה תלוי ש... זה תלוי בגודל הסיר, בעוצמת החום, בכמה זמן נשארת וכו'. הרבה דברים. ולכן הם הולכים לחומרה בדבר הזה. כן, אז שואל מי, למה לא לומר ספק ספקה? מה אתה מתכוון? ספק ספקה אתה מתכוון? ספק ראשון עם הרבק של השבר מעובד אותם, ספק שני בידיעה. יפה, אז זה ברור, אז לא, זאת אומרת, אנחנו נותנים הלכה כרבנו תם. אנחנו לא מסופקים, אנחנו נותנים הלכה כרבנו תם. כן? ולכן... אני יודע שהרבנו תם לפורמה, ולדיני גם לדוגמה, אז בסימן שלנו, שלא הולכים כרבנו תם. רגע, לא הולכים כרבנו תם כדי להגיד, לומר, שאנחנו פוסקים, אנחנו לא פוסקים כרבנו תם, שזה ככלי ראשון ממש. אנחנו פוסקים כרבנו תם, שזה כלי, שזה מבשל כדי קליפה. זה הכוונה של הלכה כרבנו תם. הלכה כרבנו תם, ובישול כדי קליפה. לכן זה לא מועיל לעניין הכשר כלים. כי בשביל כלי קליפה לא יועיל לעניין אשר כלים, אבל לעניין שבת זה יועיל. ממילא, כן, אנחנו לא נגיד פה ספק ספקה, יש לנו ספק, דאורייתא. הרי עירוי מכלי ראשון, התוספות, הרי גם התוספות וגם הרמב"ם צריכים להודות בדבר הזה, שהרי למדו את זה מפסוק, למדו מדין החטאת. לכן אומרים שעירוי מכלי ראשון זה חשש דאורייתא. ממילא, עכשיו יש לי ספק, האם זה ככלי ראשון או לא, כי עירוי מכלי ראשון או לא, זה כמו ספק, כמו ספק תורה. ככה יחס בדבר הזה. אז איתי שואל, למה לא עכשיו את המצגת גופה כעירוי מכלי ראשון? הרי כמו תפוח אדם הרותח שיצא מהסיר שמבשל כדי קליפה. אז עוד פעם, הנקודה היא שהמצגת עצמה היא כאילו התבשלה על האש, והעירוי שלה היא כמו עירוי מכלי ראשון. אם אני לוקח תפוח אדמה, לוקח את הסיר ושופך את הסיר, כן? והתפוח אדמה נופל, התפוח אדמה הוא באמת עירוי מכלי ראשון. אז אותו דבר, מה שנופל מהמצקת זה כאילו נופל מכלי ראשון, זה עירוי מכלי ראשון. טוב, עד כאן השלמה לסעיף י. ואנחנו עכשיו, בעזרת השם, מתחילים את סעיף י' א'. סעיף י"א וי"ב בעצם הם כולם עוסקים באותה סוגיה. אנחנו נחלק את זה כפי שחילק השולחן ערוך, ובעזרת השם, בסייעתא דשמיא ננסה לבאר, יש פה הרבה מאוד יסודות הלכתיים חשובים, אם כי הדברים נראים כדברים ככה קצת שוליים, אבל זה לא נכון. אז קודם כל, יש לנו את הדין של הענב"ת. הגמרא בשבת, מ"ב, מביאה מחלוקת בין שמאי ובית הלל לגבי כוס. האם אפשר לשפוך צונן לתוך חמין, חמין לתוך צונן בתוך כוס? מחלוקת בית שמאי ובית הלל. בית שמאי אומרים חמין לתוך צונן, אבל לא צונן לתוך חמין. בית הלל אומרים בית צונן לתוך חמין, בין חמין לתוך צונן. אבל הם מדברים בכוס. באתי, כולם מסכימים שחמין לתוך צונן ולא צונן לתוך חמין. אז אנחנו נחלק בעזרת השם את הלימוד שלנו, צונן לתוך חמין ואחר כך חמין לתוך צונן. אז קודם כל, צונן לתוך חמין, כתוב בגמרא שצונן לתוך חמין לא שופכים מים צוננים לתוך מים חמין שנמצאים באנבט. מה הסיבה? ועל איזה אנבטים מדובר? אז תוספות נוקט שהאנבטים שמדובר בסוגיה, מדובר באנבטים שהוא כלי שני. אמבטי כלי שני. עכשיו לכאורה, או שאלה, מה זה אמבטי כלי שני? כלי שני לא מבשל. אומר תוספות, מה הבעיה? זה גזירה דרבנן. גזירה דרבנן, למה? כי אמבטי משמשת דרך יצא.
ויוד זה שווה שרחיצה, מחממים את זה, טוב, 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 כי בלב אחי זה יתקרב, אז אנשים יבואו ויקצו וכו'. אז עושים את זה טוב, טוב, חם מאוד, וזה עד כדי ככה, שזה נראה כמו מה? כמו כלי ראשון. ולכן, כמו שבדי בכלי ראשון מן הדין, אסור לשפוך מים צוננים לתוך מים חמים, כי מה יקרה? יהיה בו בישול. אז בכלי שני, שהוא חם כל כך, אני גוזר אותו כלי ראשון. יפה. עכשיו, התוספות מבארים בו בין כללי, שכשהגמרא אומרת צונן לתוך חמין או חמין לתוך צונן, תמיד מה שלמטה הוא המרובה. דהיינו, כשאנחנו אומרים צונן לתוך חמין, הכוונה היא שיש לי הרבה מאוד מים חמים וקצת מים צוננים. ובעצם בכלי ראשון היה קורה, זה היה פה בישול גמור. בכלי שני לא מבשל, זה לא בישול גמור, מה זה? גזירה. זה גזירה, כך מסדירים התוספות את הדבר, את הדבר הזה. עכשיו שימו לב, לפי תוספות, אם אני מביא הרבה מאוד מים צוננים לעומת מים מועטים חמים, מה יהיה הדין? יהיה מותר. כמו ש... אפילו בכלי ראשון, כמו שרצינו, ונראה בזאת השם בהמשך, בסוגיה של מלחם. יפה. אז זה דעת התוספות. דעה שנייה, דעת הטור. דעת הטור, כפי שהבין אותה הבית יוסף. הבית יוסף הבין בדעת הטור, שגם כן עמדתי מדובר על כלי שני. ואלה, הטור לא אומר שכלי שני זה גזירה הטור כלי ראשון, אלא כלי שני חומורת, והוא מבשל מידי. ולכן, מים מועטים צוננים לתוך מים מרובים חמים, למרות שמדובר על כלי שני, היות וזה כלי שני שחומו רב, כי זה אמבטי של מרחץ, זה אסור. והדעות והערות על הטור, הוא הסביר למה בית יוסף הסביר ככה את הטור, למה הוא לא הסביר כמו התוספות, ואז הוא הסביר מאוד יפה. הוא אומר כי הטור, אנחנו נראה לפי שנת הבית יוסף, הטור גוזר בספר, אטו אמבטי. כלומר, הוא אומר, אנחנו מסופקים מה זה אמבטי, ולכן אני מחמיר. רגע, אם אמבטי בעצמו זה גזירה, אז אם יש לך ספק באמבטי, מה אני? מותר. לכן הוא הסביר שאמבטי זה מבשל מן המנהלי. כדי להסביר למה בספקו אטו איכבין. אנחנו נראה את הדברים עוד בהמשך. אז כל פנים זה דעת אטו, לפי הבנת הבית יוסף, והדעת הזאת מופיע מפורש גם ברשב"א. הרשב"א נוקט שאמבטי עם כלי שני, זה אסור דין בישול. זה דעת הרשב"א. דעה שלישית היא דעת הר"ן ורבנו ירוחם. דעת הר"ן ורבנו ירוחם, הם מסבירים שאמבטי מדובר על כלי ראשון, מדובר על כלי ראשון, והסיבה שצונן לתוך חמין אסור בגלל דיני בישול. מה אם זה צוננים מרובים? חכמים גזרו. צוננים מרובים, מתו צוננים מועדים, למה? כי הדרך הוא שתמיד מהמבטי עושים את זה מאוד מאוד חם, ולכן אנחנו לא משווים את הדין של המבטי לדין המחם. כך שיטת הר"ן. קו שיטת הר"ן. עוד מעט אני אתן לך את השאלה שלי, די. ויש לנו עכשיו שיטה רביעית, היא שיטת השולחן ערוך. השולחן ערוך העתיק את לשונו של הרמב"ם. העתיק את לשונו של הרמב"ם. עכשיו, איך להבין את דברי הרמב"ם? אז הבית יוסף בעצמו מסביר איך הוא מבין את הרמב"ם. והוא מבין שהרמב"ם מדבר על כלי ראשון. ושבכלי ראשון יש לנו בעיה של בישול גמור. מים צוננים בתוך מים קרים, בישול גמור. ולהרמב"ם, גם פה וגם במחם, אין חילוק אם זה מים צוננים מרובים או מועטים. אז מה ההבדל בין ה... אז הוא בעצם, הר"ן אומר שיש הבדל בין מחם לבין אמבטי.
זה בכלי ראשון. במחם אנחנו עושים חילוק בין צוננים מרובים לצוננים מועטים. באמבטי לא עושים חילוק. הבית יוסף אומר שכל כלי ראשון לא עושים חילוק בין מועטים למרובים. אנחנו נראה בהמשך איך הוא מסביר את הסוגיה של... של המחם. של המחם. בסדר? בכל אופן, זה דעת השולחן ערוך. עכשיו שימו לב, שימו לב. לפי דעת השולחן ערוך, בפשיטות, בפשיטות, כלי שני מותר. כמו שהר"ן, כלי שני מותר. כמו שפשט הרמב"ם, כלי שני מותר. לא כמו התוספות, לא כמו הרשב"א, לא כמו הטור. כלומר, לא גזירה ולא מן הדין, לא כלום. כלי שני, ערב ובשל. זה פשט הדברים, דלא כמו ערמה. ערמה פה הוסיפה לדרש שולחן ערוך, אפילו שהיא כלי שני, זה לא תואם את שיטת הבית יוסף ואת שיטת מרן השולחן ערוך, כמו שזה מבואר בבית יוסף, אלא זה דעת התוספות. כלומר, ערמה הוסיף את דבריו בתוך דברי שולחן ערוך, אבל שימו לב, זה לא דעת השולחן ערוך. השולחן ערוך נוקט כמו הרמב"ן, כמו הר"ן, כמו רבנו ירוחם, שבכלי שני זה מותר גמור, זה היתר גמור. בסדר? זה מחלוקת מאוד חשובה בדבר הזה. עכשיו, שואל איתן. ייתכן שיש בנקודה הטור והרשב"א יסוד לחומרת החיי אדם לגבי יד נכווץ בו? לעניות דעתי לא. לא. כי אנחנו לא צריכים להגיע ליד נכווץ בו. כן? מספיק יד צולדת. אתם אומרים פשוט, זה מאוד מאוד חם, למרות שזה בכלי שני, זה מאוד מאוד חם, ולכן זה אסור. בעזרת השם נתייחס בהמשך להבין מה הסברה שלהם, כן? כי לכאורה, בפשוט, קודם כל נגיד בצורה מאוד פשוטה, לכאורה, הרשב"א לשיטתו, שהוא סובר, שכל דיני פשוט זה תלוי מציאותית. האם זה מתבשל? בפועל או לא מתבשל בפועל. אז לפני הרשב"א, מדהים כלי ראשון מדהים כלי שני, אם זה חם רותח, זה אסור מלעדי, סיימנו. זה לגבי השאלה שלי. שאלה של לידור. המגן אברהם אמר שהרמה הוא כמו הטור, וכן גם התזמין הכי נמי, נכון? הרמה הוא פסק בעצם כמו דעת ה... עכשיו זה לא משנה, זה כמו הטור והתוספות, כן? כלומר, במובן הזה דהינו שהדין הוא בכלי שני. הדין הוא בכלי שני. אבל כמו שאני אומר מסביר, זה לא דעת מרן. מרן הסביר בצורה ברורה בבית יוסף שהאמבטי שמדובר פה היא אמבטי שהוא כלי ראשון, לא כלי שני. אם אני מבין, הוא התכוון כאילו לשאול האם כלי שני פה, כי יש הבדל לפי תוספות, אם זה מצד גזרה, לבין אם זה הטור, אם זה מן הדין. אז זה לא כתוב ברמ"א, האם זה מצד הגזרה או מצד הדין. האם כמו הטור או כמו התוספות לא נכנס אליה, הרמ"א לא נכנס לזה, הוא כתב את הדין. הוא כתב את הדין. טוב, עכשיו זה לגבי הדין של חם, של צונן לתוך חמין ואמבטי. עכשיו נעבור לדין הבא. חמין לתוך צונן ואמבטי. חמין לתוך צונן ואמבטי. אז יש לנו חמין, מה עם חמין? לתוך צונן. לתוך צונן. אז מה כתוב בגמרא? מה כתוב בגמרא? חמין לתוך צונן, מה הדין? מותר, כן, מותר. טוב. השאלה היא... למה? למה חמין לתוך צונן זה מותר? לכאורה. אני שואל את מים חמים. על מים צוננים. אז, המים חמים מבשלים את המים הצוננים. באמת, רש"י אומר. סיבה פשוטה. תתא אגבא, יש לנו כלל שמה שלמטה הוא הגורם. דהיינו, אם יש מים חמים למטה, הם מבשלים, אבל אם יש מים קרים למטה, הם מקררים. יפה. אז אנחנו אומרים, תתא אגבא, זה הכלל. התוספות והרש"י אומרים, מקשים על רש"י. בוא תשמע, זה ככה. למה הגמרא... כשדנה בדין תתא אגבא, אמרו לה אגבא, זה מחלוקת, רב ושמואל. למה הגמרא לא מביאה את המשנה הזאת, וכל הסוגיה הזאת לראיה? מה אשרה? שהסוגיה הזאת לא קשורה. חוץ מזה, גם כשאנחנו אומרים תתא אגבא, יש דין שזה מבשל כנגדיבה.
אז מה אתה עושים בבישול פה כדי? קליפה. אז זה הקושיה שמבקשים בעל רש. דעת, שימו לב. הרשב"א בעצם הוא מקבל את העיקרון של רש"י. דהיינו, שזה לא משנה אם יש מעט מים או הרבה מים, אלא מהרגע שלמטה קר זה מותר. למטה קר זה מותר. והרשב"א אומר זה הפשט. הפשט הוא לא כתוב מה צונן מרובה, צונן מועד, לא כתוב חילוקים. משמע, צונן לתוך, שחכמים לתוך צונן, מותר, לא משנה כמה חכמים יש. מה עושים בדין שלי לאגבה או ביתת האגבה? אומר הדין שלי לאגבה או ביתת האגבה, זה בעצם גם יושב את דברי רש"י. זה נאמר שאני שופך נוזל על דבר מוצק. ואז בעצם הנוזל מקים בכוח על הדבר המוצק. אבל כשאני שופך נוזל לתוך נוזל, מה קורה? הם מתערבבים. מהרגע שהם מתערבבים, אז אין לי פה שאחד מכה בחברו. כל טיפה שנכנסת מתערבבת. אז זה לא שבנקודה מסוימת אני מכה בחום, אלא כל מה שנכנס מתערבב, כל מה שנכנס מתערבב, ואין פה, אין פה בעצם הכאה, וממנה אין פה בישול כדי קליפה. אין פה בישול כדי קליפה. ואדרבה, יותר מזה, כשאני מערב מים רותחים מכלי ראשון לתוך מים בכלי שני, העירוי הזה אינו נחשב כעירוי מכלי ראשון. למה? כי היות וזה מתערבב מיד, הדין הזה נחשב בעצם כמו כלי שני. כמו כלי שני. כלומר, מה שדיברנו על כלי ראשון, העירוי מכלי ראשון, זה אם אני שופך נוזל חותך על דבר מוצק. אבל אם אני שופך נוזל לתוך נוזל, אז הנוזל החם העליון מתערבב אוטומטית בנוזל הקר התחתון, וזה נחשב הכל ככלי שני. ככה נוקט הרשב"א, ושימו לב, לפי הרשב"א הדין אמור, אפילו אם אני שופך הרבה מים חמים על מעט מים קרים. זה דעת הרשב"א. דעת התוספות לא כך. תוספות, הוא אומר, הסיבה היא פשוטה. תמיד כשאנחנו אומרים צונן לתוך חמין או חמין לתוך צונן, תמיד מה שלמטה הוא המרובה ומה שלמעלה הוא המועץ. לכן, מה שכתוב לנו פה, שחמין לתוך צונן זה מותר. למה זה מותר? כי זה מעט חמין לתוך הרבה צונן. באופן כזה מה קורה? אין בישול. אולי כדי קליפה? לא נכון, אין כדי קליפה כמעט, כי זה מתערבב, לא שכחנו כדי קליפה בטעם הרבה. זה דעת הרשב"א. עכשיו, בדעת הטור נחלקו. כן? בדעת הטור נחלקו. המגן אברהם הבין בטור שגם כשהצוננים מרובים לעומת החמים, סליחה, שהדין אמור דווקא כשהצוננים מרובים לעומת החמים. ובעצם זה כמו התוספות. אתה אז הבין, והבן מאיר לא, שמדובר אפילו עם הצוננים מועטים לעומת החמים, כמו הרשב"א. בסדר, אז מחלוקת הרבים כאן. טוב, מה פסק השולחן ערוך? אז שימו לב, השולחן ערוך לא התייחס. הוא לא חילק. עכשיו, אם הוא לא חילק, מה זה אומר? שאפילו מרובה. אז אומר המנוחתה. רק רגע, אני אתייחס. כן, טוב. אז אני אתייחס לך, יש פה קצת שאלות רק לגבי הבנת הדברים, מה שאמרנו. כן, אז התוספות מקבל את חידושו של הרשב"א לגבי הכאה. כן, הוא מקבל את העיקרון הזה שכשזה מתערבב, אין פה את הדין של כלי קליפה. כך שהוא מבין קצת שונה. לפי התוספות עדיין זה יהיה תלוי ביחסי הכמויות. בעוד שלפי הרשב"א זה לא תלוי ביחסי הכמויות, אלא מהרגע שזה דבר שמתערבב, אני כבר נותן אותו ככלי ראשון, אלא ככלי שני. בעוד שלפי התוספות, אם יש מרובה למעלה, אז אני כן נותן לזה כעירוי מכלי ראשון. זה ההבדל. עכשיו, הטור באמת, ביחס לשאלה של לידור,
אתה שאלת, הטור כתב מפורשות את התאגבה, כן? הנה כן, הטור כתב את התאגבה, שזה לפורח כמו רש"י, אבל השאלה היא באיזה מציאות הוא דיבר, האם מדובר בצוננים מועטים או בצוננים מרובים, וזה בדיוק מה שנחלקו התז והמגן, התז והמגן עברה, כן. עכשיו, אז כמו שאמרנו, השולחן ערוך סתם את הדברים. ולכן, בספר מנוחת הבא הוא כתב שבן עירור סובר כמו כמו הרשב"א, כן? כמו הרשב"א. אבל צריך לדעת, רוב ככל האחרונים, המגן אברהם, הפרי בגדים, המשנה ברורה, הם הבינו שלמרות שהשולחן ערוך סתם את לשונו, הוא התכוון לפסוק מומי כמו התוספות. דהיינו שכל הדין הזה זה דווקא כשלמטה זה מרובים. ולמעלה זה מועטים, כלומר מעט מים חמים לתוך הרבה מים, צוננים. בסדר? תוך מעט מים צוננים. כן. לפי הרשב"א שגם בהרבה מים אפשר למעט מים צוננים, נכון? כן. יפה. עכשיו, לכאורה, לפי הרשב"א זה לפי המציאות, אם המים בסוף רותחים, אז אתה חייב מצד מבשל. אז אם אני שפכתי הרבה מאוד מים, ובסוף כל המים התמלאו ויש לי רתיחות, מה, אני לא מבשל את הטיפות האלה לפי שאתה... אתה שואל שאלה מצוינת. אתה שואל לכאורה לפי הרשב"א, אבל לכאורה משאלת. שפכת 50 ליטר מים רותחים על 2 ליטר מים קרים. הנה, הכל נהיה... לא, ברור שם. הנה, עכשיו תשים בטרמומטר, ודאי שזה חם, נכון? אני אתייחס לשאלה הזאת עוד מעט, אבל אני אגיד לך שהרשב"א בעצמו כתב את התשובה, הוא שאל את השאלה הזאת והוא ענה. והוא ענה, הטמפרטורה היא לא בגלל המים הקרים שהתבשלו, אלא בגלל המים החמים. עכשיו, אל תשאל אותי... איך זה עובד? איך זה עובד? אני לא יודע להסביר מבחינה מציאותית איך זה עובד. אבל ככה לקחת הרשב"א. אנחנו נראה בזה לשים בהמשך את הדברים האלה, כי זה חשוב. באופן כללי, בכל הנושא של הכלים, שאנחנו כבר עסקנו בזה לבד לרחוב, אבל אנחנו נתייחס לזה עוד מהפנש. בסדר? אבל הרשב"א בעצמו מתייחס לשאלת המציאות. כן? הוא נוקד, הוא הסביר מה שהסברתי עכשיו כרגע. טוב, עכשיו, דווקא מן הקצת בכל הדינים הללו, מה שמצאו לי הרבה פעמים, בן אדם, הוא שתה איזה ככה קוסטי, והוא רוצה להיכנס לשתות עכשיו כוס שני של זה, ויש לו טיפות מים בתוך הכוס. מה עושים עם הטיפות הללו, או יותר מזה? אפילו אם יש טיפות מים בתוך הכוס שכבר ייבשו יותר קל, כי יש לנו את הרמב"ם, יש לנו פה סוג של ספק סגה, זה ספק הלכה, יש בישול אחר בישול ולח, ואם טובה של בישול אחר בישול ולח, אז ספק הלכה כמו הרשב"א. אבל מה קורה, אפילו בן אדם שטף כוס במים קרים והוא רוצה עכשיו להכין כוס תה, האם הוא צריך לנגב את הכוס שלו, להוריד כל טיפה שוררה, או שהוא יכול לשפוך ולהכין תה? אז השאלה הזאת נדעו באחרונים ובעלו בזה כמה נימוקים לכולם. כמובן יש מי שמחמיר, כן? כמובן יש מי שמחמיר, אבל אני אביא את הנימוקים לכולם הדבר. השבט הלוי והציץ אליעזר, אז הם אומרים, תנער את הכוס טוב טוב, תעשה ככה, אבל אחרי שניירת זה בסדר. למה זה בסדר? אז הסיבה היא, כן, אתה לא מנהל בישול הטיפות, אתה לא מתכוון לזה, ובעיקר אין זה דרך בישול. לא, אף אחד באמת לא הולך, מה, אתה הולך עם הנושא, אתה מבשל את הטיפות, ככה לא, זה לא נקרא בישול, לא ככה מבשלים. ולכן הדבר הזה הוא מותר. האגרות משה, הוא אמר, יש לסמוך בזה על דת הרדב"ז. יש רדב"ז, נראה אותו בהמשך, שהוא סובר שאין דין של בישול מים מן התורה, שמים אין בהם דין בישול מן התורה. כי הרי אפשר לשתות מים גם בלי לבשל אותם. אז אין בזה בישול מן התורה. זה נימוק של האגרות משה, במיוחד אם המים האלה כבר היו מבושלים. היביע אומר, הוא מביא עוד נימוק, הוא מביא את כל הנימוקים הללו, כן? הוא אומר, טוב, אפשר לצרף גם את שיטת הרשב"א,
ראשון נדלק כמו כלי שני, אז הוא מצרף את זה, והמלוכת אהבה הביא עוד סירוב, עיקר הדין, לכאורה כמו הרשב"א. שולחן ערוך הוא עשה כמו הרשב"א, מהרגע שיש פה קצת מים, אפילו טיפות מים קרים, אתה שופר מלמעלה מים חמים, זה תערוב איזה נדלק כמו כלי שני. כן? שידוע כמו כלי שני, זה קצת קשה לצרף את הרשב"א, כי לכאורה, נברא רבי הנקודות, נאמרו שיש פה מים שיהיה פה תערובת. ולא טיפות ש... ולא טיפות שאין פה תערובת. כן? אבל בעצם יש פה כמה וכמה צירופים בדבר הזה. עיקר העניין הוא בעצם, לדעתי, שזה פשוט לא דרך בישול. כן? זה לא שבן אדם מתכוון לבשל, מחשב לבשל, ויש לו עניין בדבר כזה, ולכן הדבר הזה הוא לא נחשב לכלום. פשוט לא נחשב לכלום, כי בישול זה... הרי אפשר לצרף גם ששום בישול זה בקרקוגרת וכדומה, כן? כלומר, בסופו של דבר, בישול זה אתה מתכוון לבשל. ופה הבן אדם, ואתה מעוניין ורוצה, אין הבן אדם שום תועלת בדבר הזה, שום עניין בדבר כזה, לכן זה לא בגדר בישול. לידור אומר, זה גם סוג של מתעסק, הנה חינם, כלומר, זה בדיוק הנקודה. הבן אדם פה הוא לא עושה כלל וכלל בבישול, ולכן כל הצירופים הם נכונים, אבל העיקר הטעם, אני חושב שזה פשוט לא דרך בישול בכך, מה שכתבו הציץ אליעזר והשבט הלוי. כן. ממש מסיק לב שזה לא נחלה ביסוד הרבנן. אז תראה, האם זה נחלה, לא נחלה, אנחנו נגיד לך, זה נחלה, אבל מגיע חום טיפה בקוס. אבל הנה חינם, זה בדיוק הנקודה. זה לא אכפת לי, נגיד ככה. אתה לא אכפת לך טיפה אחת יותר, טיפה אחת פחות. אז זה לא אכפת לי, בסדר? זה פסיק חשש, זה לא אכפת לי ביסוד דרבנן, כי זה לא דרך בישול. בסדר, הנה חינם, יפה. מצאת את הנוסחה... ההלכתית, אבל ברור שזה בדיוק, זה במהות בעצם, אין לזה שום עניין. טוב, עכשיו אנחנו נשלים טוב, איתי שואל, אדם שמערב רותחים מהמלחם לכוס, הוא מפסיק לרגע, האם יכול להמשיך להראות או שנחשב כבר לכלי שני? טוב, זו שאלה חשובה, אני לא אתייחס אליה עכשיו, אנחנו נתייחס לזאת השם בהמשך, שנראה את הדין של שפיכת מים מהקומקומוס. זאת השם נראה את זה שיטתו של רבנו יונה, זה קשור למחלוקת אחרת. לעניין הלכה זה מותר, כן? אבל זה תלוי במחלוקת ראשונים ואחרונים בדבר הזה, ואנחנו נראה את זה לזאת השם בהמשך. טוב, עכשיו... אנחנו נשלים את הסעיף שלה. דיברנו על האמבטי, ויש לנו עוד דינים שלא מופיעים בשולחן ערוך, אבל הם מופיעים בפרו. זה דין הספל ודין הכוס. דין הספל ודין הכוס. עכשיו, דין הכוס, כן, מבורך בגמרא, בפשוט הלכה קובעת הלל, שבכוס בין צונן, בין צונן לתוך חמין, בין חמין לתוך צונן, הכל מותר, כי זה כלי... הכוס הוא כלי שני, כך עולים לדברי השולחן ערוך בסעיף ב', בסעיף י"ב, שבכלי שני אין בעיה. כן? אז כוס זה כלי, כוס זה כלי שני. מה דין הספל? הספל זה בעצם כלי שהוא לא גדול כמו אמבטי, והוא לא קטן כמו כוס. ומשתמשים בו גם להעביר מים חמים בשביל המרחץ. אז מה הדין? רגע, בגדול הספל זה לא מקום שעושים בו את הצרכים? לא, לא, לא. זה הספל... לא, ספל הכוונה, זה כמו שתגיד היום, כערה גדולה. הרי איך מביאים מים חמים? לוקחים, נגיד, משלים את המים על הסיר, נגיד על האש, ואז מביאים לאמבטי. אז ספל זה כערה גדולה, כן? עכשיו, איך דנים את הספל? אז בגמרא נחלקו, האם ספל כמו כוס, או האם ספל כמו אמבטי. בסדר, אז רוב הראשונים פסקו להלכה שהספל שהוא כלי שני, דינו כמו הכוס. אבל הטור כתב שבספל, כן, אסור כמו באמבטי. שאלה בלתי יותר, ואחר כך, מה עושים בגמרא? ואפשר להגמרא שספל כמו כוס.
אומר הבית יוסף, הטור מודד אפשר למה. רק הוא אומר, אני לא יודע מה נקרא סבא אם אני נקרא באתי מבחינת הגודל. ויהיו, יש לי ספק, אז מבחינתי כל מה שהוא לא גוס, הוא כבר בגדר ספק אמבטי. עכשיו, כמו המחמור שהבאנו לפני כן, מה פתאום אתה מחמיר בספק? תשובה, כי זה ספק דאורייתא. כי זה בעיה של, כי לפי הטור זה בישול גמור, לפי שני זה בישול גמור. ולכן אני מחמיר גם בספק. בסדר? אז שימו לב השולחן ערוך מה פסק בכל זה. תשמיד. כלומר, כל כלי שני, לא משנה איזה גודל, מותר. אמבטי זה כלי ראשון, כל כלי שני מותר. סיימנו. זה דעת השולחן ערוך בדבר. הרב, זה דווקא זה דין במים צוננים לתוך המיד, או נגיד גם לדוגמה בחלב קר, או כל הדברים, נוזל אחר קר. נגיד חלב. כן, צריך לדון כעיקרון בכל נושא כשלעצמו, כי הרי הגמרא דנה לגבי שמן. נכון. כן, עכשיו, למעשה אין הבדל להלכה, כי הרי אנחנו פוסקים שבמעשה בכלי שני לא בשל. כן, אבל נגיד לגבי אלה ש... אבל אם אתה אומר, למשל, אם אתה הולך לפי שיטת ה... הרמה נגיד. כן, הרמה, אבל אף אחד לא עושה אמבטי של חלב. כן, אם אתה מדבר על כוס, בסדר, זה מוסכם. אז אין בעיה למזוג חלב קר ל... כן, בקורס אין בעיה. כי ראיתי שהמשנה ברורה ב... לגבי התה, אז הוא כתב ש... הוא כתב, והוא הדין שמותר לתת לתוך הקורס הזה, שהוא כלי שני חלב שמצטנן. כאילו משמע ממנו חלב שהיה מבושל והתקרב. ולא חלב קר ככה. שאתה כבר, זה לא נראה לי שצריך להגיד לשאול בזה. כי הרי בקוס כולם מסכים. שצונן לתוך חמותה. זה דווקא דין בנוזל? לא, אני אגיד לך גם למה, יכול להיות שנייה, אני אגיד לך, יכול להיות שמדין אחר, הוא אומר. הוא אומר מהדין שבכלי שני יש אומרים שמזה כמבשל בכלי שני. או. מצד זה. הבנתי. מצד, אבל לא מצד שהוא חושש לבישול. יש פה כאילו מצד מירזקם בשל. אולי מירזקם מבשל, אז במים לא אומרים את המירזקם מבשל. עכשיו, מראה, אתה לא יכול לומר את זה, אז הפועל שבדברים אחרים כן יאמר. אבל עדיין נראה לי שהוא לא התכוון... הוא התכוון לומר חלב קר מול... הרי החלב כשהוא יוצא... אני אגיד לך למה הוא אומר כשמצטלם, כן? כשהחלב יוצא מהטינים הוא חם פשוט. הרי חלב שיוצא מהפרה, עכשיו, לא היו שותים חלב כבר בתקופת המשנה ברורה, היו שותים חלב מעיזה. כן? אז אתה חולב אותו, הוא חם. כן? הוא חם. אז גם כשהוא מתקרב, אתה יכול לשפוך אותו לתה. נראה לי שזה גם על השאלה, בלי לחדש פה איזה דין מיוחד. כן. טוב, עכשיו... שואל עידו, אין מרזקים מבשל. אז טוב, אז התייחסנו לשאלה שלך, מרזקים מבשל, תלוי במחלוקת. בכלי שני, אבל כמו שאמרנו כבר, זה גם מזה כמבשל, זה בדבר ששייך הוא מזה כמבשל. התוספות אמרו, כן, אני כבר אני, בסדר, וואי. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לסעיף, יש לך שאלה מה שחיינו עכשיו? בדיוק מה שאמרנו, שיטת התוספות לגבי האמבטי, שהם אומרים שהסוף הוא בכלי שני, כי זה כלי מיוחד. כן. אז למה אומרים לאסור חמין לתוך זמן? שהבן אדם רואה את זה, הוא סבור ש... לא, כי חמין לתוך זמן, אתה רואה שזה לא, אתה רואה שהאמבטי קרה. אז אין לך חשש פה שזה נראה כמו מבשל. אבל לתוך זמן, חמין לתוך זמן זה מעט חמין לתוך הרבה צמן. אז אין שאלה. אבל בגלל שזה כן מוכן, לא נגיד שיש פה... לא, אתה רואה שזה קרה. הוא אמר, הבעיה, למה צונן בתוך חמין לתוך זמן אמר, לאסור, כי אתה רואה שזה חם. אז זה נראה כמו, אתה מרגיש כל החום של האמבטי, האמבטי גדולה, כן? אז אתה מרגיש את זה כלי ראשון. טוב, עד כאן סעיף י"ד. סעיף י"ב. מחם שתינה ממנו מים חמים, מותר ליתן לתוכו מים צונן כדי להפשיר, ומותר לעשות מים חמים לתוך מים צונן, או צונן לתוך חמים, שהוא לא יהיה בכלי ראשון, לשם מחם ממן. אז נתחיל בדין המחם. אז במשנה, בשבת, יש לנו משנה המחם שפינה הוא, לא ליתן לתוכו
צונן מועט, אלא ייתן לתוכו צונן, צונן הרבה. יפה, בגמרא נחלקו, על מה מדובר? האם מדובר שהכוונה, המחם שרוקנת אותו מהמים, והמחם עכשיו הוא ריק, ואם אתה שם קצת מים, המים האלה מה קורה להם? הם מתבשלים. אם אתה שם הרבה מים, המים האלה לא מתבשלים. אבל מצד שני, מה הם עושים? הם מצרפים את הכלי. זה אפשרות אחת, ואז זה מותר, אנחנו עושים כמו רבי שמעון. אפשרות שנייה להסביר את המשנה. אפשרות שנייה להסביר את המשנה, מדובר שהמחם שפינה ממנו מים. כלומר, המחם באמת היה מלא מים רותחים. הורדת חלק מהמים הרותחים, שמת קצת מים רותחים מהדין, קצת מים קרים מהדין, עשו כי אותם המים הם מתבשלים. שמת הרבה מים קרים, זה מותר. אז זה דברי הגמרא. השאלה עכשיו היא, מה פוסקים להלכה ומה זה המחם? אז באמת מוסכם בפשטות שהמחם הוא כלי ראשון. כן? שהרי מחם זה דבר ששמים אותו על האש. אז זה כלי ראשון. אז הטור, כן? הטור הוא כתב המחם, וזה בעצם הטור, זה רוב הראשונים, כן? המחם, פינית חלק מהמים ממנו, הוא כלי ראשון. לשים קצת מים זה אסור, כי יותר המים יתבשלו. לשים הרבה מים זה מותר, כי הרבה מים מה קורה? הם לא יתבשלו אלא יפשירו את הכל. והדבר הזה הוא מותר במחם, ובאמבטי זה שאלה, האם לעבוד דין האמבטי לדין המחם? אתם זוכרים? לפי התוספות, אני משווה דין האמבטי ודין המחם. גם באמבטי, אם אני אשים הרבה מים קרים, זה יהיה מותר. לפי הר"ן, לא. במחם התרתי, כי במחם עדיין זה כמות מים קטנה. אבל אמבטי, שזה אמבטי של מים חמים, וזה נראה ממש כמו בישול, וזה אפילו במים, בהרבה צוננים אני לא עתיר. אבל זה דעת בעצם רוב הראשונים שפוסקים להלכה במחם את החינוך שמוקע במשנה בין מים מועדים לבין מים מרומים. הרמב״ם הוא כתב שמותר ליתן מים חמים לתוך צונן או צונן לתוך חמים, אבל לא בכלי ראשון. והתקשרו האחרונים מה פירוש דברי הרמב״ם, מה הפשט של הרמב״ם. אז הרמב״ם מגיד ועוד איתו כמה, הם הבינו שהרמב״ם מסכים עם כולם. הרמב״ם מסכים עם רוב הראשונים. הוא מסכים עם כולם, מה שהוא התכוון כשהוא אמר מחממן הרבה, זה הכוונה, כי אתה שמת קצת מים קרים. הנה הרי, אם אתה שם הרבה מים, אין שום בעיה. אבל הבית יוסף הבין שהרמב״ם פה יש לו שיטה חדשה. הבית יוסף הבין שהרמב״ם מבין שלהלכה קלמלן כההסבר שמחם שפינה ממנו מים, הכוונה שפינה הוא, מחם שפינה הוא, הכוונה שאתה רוקדת את כל המחם לגמרי מהמים, ובזה יש חילוק בין מים מועטים למים מרובים. אבל אם המחם הוא עדיין עם מים רותחים משלו, אז בזה אין הבדל בין מים חמים, בין מים מועטים למים מרובים. למה? בכל כלי ראשון אני עושה. לא משנה קצת מים ושנה הרבה מים. כלי ראשון שהיה לאש, אנחנו עושים. ואנחנו גוזרים. מים מרובים, עטו מים מועטים. כך הבין הבית יוסף בדעת הרמב״ם, כן? וככה זה לשולחן ערוך. כן? ככה הוא הדיק את לשון הרמב״ם, וכמובן, אז המחלוקת איך להבין את הרמב״ם, תהיה מחלוקת איך להבין את השולחן ערוך. כן. הרב, בגלל הילדים של המשנה, זה לא לתת דבריך לשיעורים? זאת אומרת, תשפוך עד שזה יהיה קר, אבל לא שזה יהיה חם. אתה שואל, יש פה דברים לשיעורים. הנה, אבל אנחנו מבינים. יש בן אדם שאתה רואה למה הוא מתכוון, ומה הוא עושה. הוא שופך הרבה מים, הוא שופך קצת מים. יש... אנחנו מכירים את ההבדלים האלה, כן? במציאות, זה דברים מציאותיים, אפשר לעמוד עליהם. טוב, עכשיו,
הראשונים פה גם דנו, דרך אגב, בשאלה מרחב שפינה הוא, אני אדון בשאלה כי זה דווקא מצד דברים אחרים לא דווקא פה, אבל זה חשוב. אם פינו מינוי מים, אנחנו אמרנו ששמים מים מרובים, זה מצרף, אבל זה מותר, כי אנחנו עושים כמו רבי שמעון. דבר שאתה מתקבל מותר. שאלו הראשונים, אבל רגע, זה פסיק רשת. אז הר"ן כתב, זה לא פסיק רשת, זהו, סיימנו, זה לא פסיק רשת. כדי שפסיק רשת אתה צריך לשים הרבה מים קרים מאוד אחרי שהמחר הוא רותח. זה לא הסיפור פה, ולכן זה לא פסיק רשת. הבית יוסף כתב, על פי הרב המאגי, שפה, כן, גם אם זה פסיק רשת, זה לא נורא. זה לא נורא. איזה רב המאגי? הרב המגיד כתב שמי שמצרף, שמחבק החלת של מתכת, הוא לא עובר על איסור מצרף. הוא לא עובר על איסור מצרף. ולמה הוא לא עובר, והוא לא עובר על איסור מצרף, הוא אומר, אבל נגיד, זה לא כלום. זה לא כלום. אז הבית יוסף הבין שכמו שמצרף והחלת זה לא כלום, גם מצרף מחר, זה לא כלום, אם אתה לא מתכוון לצרף את עמך. אומר עליך משנה, מסביר עליך משנה, את דברי הרב המגיע, ועל פי זה אנחנו נראה אחרונים חכו לבית יוסף. כי הבינו, תשמע, מה אמר הרב המגיע? מה ההחרה של הרב המגיע? למה מי שמצרף גחלת הוא לא עובר אם הוא לא מתכוון לצרף לגחלת? תשובה, צירוף זה צריך להיות בכלי, אני מצרף כלי. עכשיו, סתם גחלת, כלומר, סתם חתיכה של כלום, אם אני מצרף, זה לא נקרא צירוף כלי. לכן, אם אני לא מתכוון לצרף, אז אני לא יכול לחייב אותך להגיד, זה פסיק חשת שאתה מצרף, אבל מה אני מצרף? זה כלום, זה לא כלי. אז אני מצרף כלום, לכן אל תחייב אותי לפסיק חשת, כי אין פה צירוף כלי. אבל שימו לב לפי זה, מה יהיה במחר? יש כלי לפניך. אז גם אם אתה לא מתכוון, סוף סוף צירפת את הכלי. ולכן, כן, הדגון מהבבא, המחצית השקל, רבי עקיבא איגר, והם כולם מביאים את הדברי לכם משנה וחולקים בזה על מרנה, בית יוסף. זה חשוב, כמו שאמרתי, לא דווקא כדי פה, אבל זה חשוב בשביל העיקרון, כשאנחנו נראה בעזרת השם, שבעצם יש דברים שלפעמים זה שאתה אינו מתכוון, זה לא כלום. זה לא כלום. זה קצת דומה למה שקראנו לפני כן, עם הטיפות. אינו מתכוון, לפעמים זה לא עושה לו כלום, כי אני צריך, פסיק רשת, פסיק רשת שמה? מה עשית? הבישלת, מה חשבתי? את הטיפות, נו, תהיה רציני, מה הייתי טיפות? איפה הטיפות? מי נתמד את טיפות? זה לא כלום, כן? זה בעצם אותו אותו היסק. עכשיו נתייחס לשאלות. שואל לי דור, אם אנחנו אומרים שברמב"ם אנחנו גוזרים מים מועטים ומרובים לתוך מים חמים, למה אנחנו לא נגיד אותו דבר גם במחמרק? גם במחמרק. אז התשובה היא שבמחמרק אנחנו לא דנים במחמרק, אז אין לי פה מים למטה. לכן זה לא נראה כמו בישול. סתם ככה אם אני שופר מים, כן? זה לא נראה כמו מבשל עם המחמורק. השאלה היחידה אם זה באמת מבשל בפועל או לא, אבל כשיש לי מים חמים ואני רואה מים חמים במחם, אז אם אני שופר מים זה נראה כמו מבשל, לכן אנחנו גוזרים את זה הטוזה. אז אולי משום כמבשל, חשבתי משום שלא התבלבלו, זה אותו דבר, זה אותו דבר. זאת אומרת, בסופו של דבר יש פה משהו שנראה כמו בישול, ולכן אני וזה ממש לא, ואנשים התבלבלו בין מעט לבין מרובה, אבל יש פה נראה כמו בישול, קודם כל זה מתחיל מפה, כן? מה שכן, בכלי ריק. לכן, וזה לא כזה. מניר העיר, משמע מדיבר הר"ן שקרוב לפסיק רשת מותר ולא כמו המהרש"א. אתם זוכרים את המהרש"א? הוא מעיר פה, מעיר הערה מעניינת. אתם זוכרים, האם דבר שקרוב לפסיק רשת זה נחשב גם כן? לגבי הפתיחה של הדלת. מה? לגבי פתיחת הרוח.
כן, לגבי פתיחת הרוח, בדיוק. אז הוא רוצה לומר שאולי נערן צריך לדקדק בלשון. אני לא בטוח, זה שאלה מעניינת. צריך לדקדק בלשון, אני לא זוכר עכשיו את לשון הרן במדויק, מה היחס בינו לבין אמרה מרשה. שאלה מעניינת, צריך לבחון את זה. בעזרת השם. טוב, סעיף י' ג' סעיף י' ג' סעיף מאוד קטן, אבל מאוד מאוד חשוב. אומר הרב שולחן ערוך, מותר ליתן כיתון של מים, או של שם משקים בכלי שני, שיש בו מים חמים. אבל בכלי ראשון אסור. זה דין מפורש בגמרא, בשבת דף עמוד ב', ובשבת דף מב' עמוד א'. הגמרא שמה, היה שמה, רצו לחמם שמן, אז רצו לשים את זה בתוך האמבטי, והאמבטי, שאת הדברים שהיא כלי ראשון. הוא לא, לא, טון בכלי שני, ותשים את הכלי, את השמן, בתוך הכלי שני. הגמרא בשבת דף מב' אומרת גם כן, שאם יש הפסק של כלי, זה בסדר. אז מה שיוצא בגמרא בצורה ברורה, שלשים כלי בתוך כלי ראשון, זה אסור. אבל בתוך כלי שני זה מותר, וככה הדברים נפסקו בשולחן ערוך. עד כאן הכל בסדר, לכאורה סעיף מאוד קל, סיימנו. אלא שפה נשאלת שאלה גדולה עד מאוד, וזה בעצם השאלה שכל הזמן מטרידה אותנו, מה כאילו בכלי ראשון ובכלי שני, וכו' וכו' וכו'. אז נראה פה. בספר שמיטת השבת, למד יצחק מלצן, כן? לפני 100 שנה, אז בירושלים, אז הוא שואל שאלה מאוד פשוטה. הוא אומר, אני לא מבין. המים שבכלי שני על זה עכשיו, שבתוך הכלי שבתוך הכלי שני, הם חמים או הם לא חמים? לכאורה הם חמים. ואם הם חמים בחום שהיו צריך להודד בו, מה הדין? לכאורה, כשאתה דברת זה מותר. אני לא מבין, למה זה מותר? הרי סוף סוף מי שאתה את המים. בשלמה, כשהמים מתערבים חמים לתוך צולל, צולל לתוך חמים, אז הרשב"א כתב שבתערובת של מים, אז החום הוא לא בא במים החמים, הוא לא בא במים הקרים, המים הקרים לא התבשלו, החום הוא החום של המים החמים, אבל פה הרי המים לא מתערבים. אני לא מבין. המים פה לא מתערבים. אז המים שבתוך הכלי, שבתוך הכלי שני, שהם הופכים להיות רותחים עכשיו. למה אני לא יודע כיצד בשביל המים? מה ההבדל בין אם אני שם תפוח אדמה לתוך כלי שני, לבין אם אני שם את הקיתון הזה בתוך כלי שני? לא הבנתי מה, הוא אומר שגם התפוח אדמה זה משל אותו? וואי, הוא שואל לך, זה בדיוק. עכשיו לא מבין, אבל כלי שני הוא משל. רגע, רגע, שנייה. לא. הוא לא דן, הוא שואל שאלה, שאלה מאוד פשוטה, והיא בעצם שאלת המציאות. כלומר, הוא שואל, הרי מים יש מפורש. מתי אנחנו עוברים על בישול המים? יד זולדת בו. אז אם הגיע ליד זולדת בו, מים מבושלים, נכון? עכשיו אני שואל, במציאות, מה קורה? במציאות. אני אגיע ליד זולדת בו. אז איך יכול להיות שלא דיברו על זה? הרי אם אני מגיע ליד זולדת בו, יש פה בעיה. אז הוא אומר, השביתת השבה, הנה חינם. לפי דעת הרשב"א, חייבים לומר, כן? חייבים לומר, שמדובר שהמים לא מגיעים ליד צולדת בו. אבל לדעת מרן בית יוסף שלא חילק, צריכים לומר שכלי שני לא מבשל גם כשהיד צולדת בו. כי מה שאנחנו אומרים שתולדות האור כאור, זה רק בכלי ראשון, לא בכלי שני. ככה דברי השביתת השבת. ועכשיו נסביר את הדברים. נסביר את הדברים, כי זה אותו כיוון שדיברנו עליו כבר כמה וכמה פעמים. בעצם, אנחנו תמיד שואלים את השאלה. רגע, בישול זה עובד לפי מציאות, או זה עובד לפי דרך? אם זה עובד לפי מציאות, אז לכאורה אני צריך לבחון את המציאות, נכון? אני צריך לבחון את המציאות. ובאמת, הרשב"א אמר, תשמע, אמבטי של מים חמים מאוד, זה אסור. גם אם זה כלי שני, למה? כי זה מבשל. כלומר, למה זה מבשל? כי במציאות זה
מבשל. והרשב"א, כבר דיברנו, שהוא זוכר כמו רבי אליעזר ממץ. כלומר, אני עולה לפי השטח. זה חם, זה רותח, זה מבשל. והרשב"א כותב מפורש, אמבטי כלי שני, מבשל. אבל מה תגיד אם מרן השולחן ערוך? הוא אמבטי דווקא כלי ראשון, בכלי שני הוא מתיר. רגע, ואם זה הרבה מים חמים, וזה מים רותחים והכל, מה קורה במרן? פשט מרן. מותר, מותר. עכשיו, מהסעיף שלנו זה עוד יותר חריף. כי עוד איכשהו כשהמים מתערבבים, אולי תגיד את סברת הרשב"א, שכשהמים מעורבים אחד עם השני, אז זה שזה חור, זה לא בגלל שהמים התבשלו. אז החור הוא בא במים החמים. המים הצוננים עדיין הם צוננים, הם מתחבאים בתוך הטיפות של המים החמים. אבל הם נשארו צוננים. זה אני יכול לומר איכשהו במה? בתערובת. אבל מה קורה כשיש הפרדה ביניהם? עכשיו אני שם את האצבע בתוך המים שבתוך הכלי שני, ומה קורה? רותח! מה קורה? אז הכוח החשי, מה אתה רואה מפה? שבכלי שני אנחנו פוסקים לא מבשל, גם אם במציאות זה מבשל. על כוחנו לומר שכל מה שדיברנו, שכלי ראשון מבשל דאורייתא, גם שהוסר מהאש, זה דווקא בכלי ראשון. גם אפילו ביורי מכלי ראשון. אבל לא בכלי שני. ואז כאן הבן שואל, רגע, אז למה? אז אם אתה הולך לפי המציאות, אז זה לא מבושל, זה מבושל. מה ההבדל? על כוחנו צריכים לומר. על כוכנו צריכים לומר. שעכשיו השאלה הזאת, דרך אגב, היא שלא רק השולחן ערוך, גם שאלה לתוספות. הרי תוספות אמרו שהבתי כלי שני מעדיף, זה אסור, אבל למה? גזרה. גזרה, כי הבתי היא מאוד חמה, זה נראה כמו כלי ראשון. רגע, למה גזרה? תגיד, זה מבשל מנהלי. יש לך, אתם מבינים מה זה הבתי? יש לך עכשיו כמה טונות של מים רותחים. אתה שמת עכשיו שני ליטרים מים קרים, מה יקרה למים הקרים הללו? תגיד לי, מה יקרה להם? יש לך שאלה מה יקרה להם? ברור מה יקרה להם. אז תגיד שזה מבשל. תחשוש לבישול? למה? זה גזירה. למה גזירה? זה בלעדי. השאלה שלנו גם על התוספות, כן? ובעצם חייבים לומר, בדעת השולחן ערוך ובדעת התוספות, שיש, שיש, שמה שאנחנו אומרים שכלי שני לא מבשל, זה גם אם במציאות זה מבשל. כן. ולמה זה? כן. ולמה זה? אז צריכים לומר משהו, צריכים לומר. אתם זוכרים בהקדמות, דיברנו על שיטת הרמב"ן, שיש עניין של דרך בישול או לא דרך בישול. אז צריכים לומר בדעת התוספות, שגם התוספות מודה שאנחנו צריכים, לבחון האם זה דרך בישול או אין זה דרך בישול. אלא הרמב"ן מבין שמה נקרא דרך בישול? על האש. אם זה לא על האש, זה לא דרך בישול, אלא אם כן ספציפית אותו מאכל דרכו לבשלו כך. התוספות לא מסכימים עם זה. התוספות אומרים, תשמע, יש הרבה דברים שמתבשלים גם בכלי ראשון שמוסר מהאש, וגם בעירוי בכלי ראשון. ולכן גם עירוי מכלי ראשון נחשב דרך בישול. ואני לא בוחן את המאכל שעובד לפניי, האם דרכו בכך או לא דרכו בכך. אלא היות ודרך אנשים לבשל ידי עירוי מכלי ראשון, זה נחשב דרך בישול. וזה מדויק, שימו לב, יש בזה קצת קריאה בלשון הרשב"א. כי הרשב"א אומר שרוב הדברים לא מתבשלים בעירוי מכלי ראשון שהוא שר מהאש. מה השאלה שמה? רוב דברים, אבל משמע שמה? מיעוט כן. כלומר, זה עדיין קצת דרך. ובעצם, תוספות אומרים, קצת דרך זה בסדר. זה עדיין לא נקרא שינוי גדול, שאני אגיד שזה לא מבשל. אבל כלי שני, אין שום דבר חוץ מדברים מאוד מאוד ספציפיים, שמתבשל בכלי שני. ולכן זה לא דרך בישול, וזה הסיבה שזה פותר, גם אם בפועל זה יתבשל.
כי אין דרך בשום בכך, זה כבר מאוד משונה, אין דרך בשום בכך. ובעצם שימו לב לפי זה, צריכים להוסיף עוד משהו. אבל התוספות אמרו, מה ההבדל בין כלי ראשון לכלי שני? זה תפלות חמות ותפלות קרות, אתם זוכרים? ולכאורה מה הפשט? אמרנו, אתם זוכרים את הרם קזיס, שאמר, פה זה שומר את החום לטווח ארוך, לא שומר את החום לטווח ארוך וכו', כלומר, חילוק מציאותי. לפי זה צריך להדגיש שזה לא כוונת התוספות. אלא באמת התוספות מסכימים שכלי ראשון וכלי שני זה תלוי בדרך ולא דרך. אלא מה? הם שואלים באופן כללי, מה הסברה של האינשי? כלומר, מה החילוק? למה זה דרך וזה לא דרך? מה התשובה היא? זה דרך כי בדרך כלל זה שומר חומו. וזה לא דרך כי בדרך כלל זה לא שומר חומו, כן? זה לא סיבה, זה רק סימן. לא סיבה, זה רק סימן. בסדר? כך נראה לומר בדעת התוספות, ובעיקר בענייננו, בדעת מרן השולחן גם בדעת השולחן ארוך. לא, אני לא מתכוון לומר שהרם קזיס אומר מה שאמרתי. אמרתי שהרם קזיס רצה להסביר את כל התוספות בצורה מציאותית, ואני אומר לא, שהתוספות מודה לעניין הזה של דרך. עכשיו שואל לי דור, אז אולי זה גם הסברה במעריב המצקת, ואולי זה גם התחילה של איסור גוש. הנה חינמי, לפי מה שהסברתי, אין שום בעיה מתוספות בעניין איסור גוש. אתם זוכרים? הרי רצו לומר, הנה, באיסור גוש אין נפנף קמינה, אם יש תפנות חמות, תפנות קרות. אבל למעשה לא פסקו את איסור גוש, למה לא? למה לא באמת? אז באמת אפשר לומר, עושים בעיה אחרת לגמרי. תפנות קרות ותפנות חמות, זה לא כוונת ה... זה לא לומר שכל דבר של תפנות חמות ותפנות קרות זה יהיה דין כלי ראשון או כלי שני. אלא זה החילוק הכללי בין כלי ראשון לבין כלי שני. אבל לעולם אין דרך לבשל את איסור גוש. מבין זה איסור גוש, אין בעיה. זה כלי שני. מה עם דין מצקת? מה רבי יגיד פה? מה? דין מצקת. לא, דין מצקת, אתה יכול להיות... דין מצקת זה קצת שונה. כי זה דין עירוי. כן. אפשר להגיד שזה דין עירוי. השאלה בדיוק, במצקת זה קצת שונה, כי אני יכול לדון באמת, אם זה נקרא עירוי או לא נקרא עירוי, אבל זה לא קשור דווקא לסברה של תפנות קרות או תפנות חמות. אלא פשוט, בגלל שזה יתבשל בפנים, אז מה אתה רוצה? זה עירוי מכלי ראשון. בסדר? אז שימו לב, הסעיף הזה מצטרף לסעיף התבלין בעצם. כי בעצם אנחנו רואים בצורה עקבית בשולחן ערוך, גם בדין התבלין, גם בדין המים, כלי שני אינו מבשל. כלי שני אינו מבשל. וזה לא משנה לכאורה אם בפועל יש פה בישול או לא בישול. ככה צריכים לומר לדעת השולחן ערוך, ואם כן, גם השולחן ערוך מודה ליסוד של דרך, אם כי הוא לא אומר את זה בכלי ראשון שהוא שם מהם. האש, בכלי ראשון שהוא שם מהם, שהוא חושב שזה חשש דאורייתא. כן. הרב, רציתי לשאול שיטת הרשב"א, נשמע שהוא קצת סותר את עצמו. הרשב"א באמת, בפשטות הוא סובר כמו רבי אליעזר מליץ. הוא הולך לפי המציאות הרשב"א. אבל הוא אומר, הבעיה כלי שני זה גם מבשל. הרשב"א אומר שכלי שני, דרך אגב, אני רוצה להוסיף עוד חידוד. הרי הרשב"א הקשה לתוספות. התוספות, הרי הגמרא אמרה, שמע מינה תלתא, נכון? שמע מינה... בישולו, אפשרות זו בישולו, שמאמינה כלי שני לא מבשל, שואל תוספות, זה הכניסה של התוספות. שואל הרשב"א, ריבונו של עולם, איך אתה יכול להגיד את שני הדברים ביחד? אם אתה אומר שזה בישול, איך אתה אומר שכלי שני לא מבשל? ולכן הוא אומר, לא, לא, זה בוודאי, זה הכניסה היא אחרת. אפשרות לא זו בישולו, וכלי שני לא מבשל, זה מובן. ואם תגיד שאפשרות זו בישולו וכלי שני לא מבשל, הכוונה כלי שני של חמי דבריה. אבל להגיד אפשרות זהו בישולו, ולהגיד כלי שני לא מבשל, אי אפשר! והתוספות להגיד, אפשר ואפשר, ברור, זה מבשל במציאות, וזה לא, זה כלי שני לא מבשל, כלי שני לא מבשל, לא בגלל המציאות, אלא בגלל הדרך! והדברי דברי התוספות מחוברים כסמלה, ומנוצלים מגושי הקדש. הרב, אתה למדתי מחילה. כן. הרשב"א אומר כלי שני, כי למדתי שכלי שני זה מבשל. כן. זה לא דחור בכך, כי מי בשל באמבטי? לא, אמרנו, טוב, הרשב"א לא סובר את מה שאמרנו. הרשב"א הולך כמו רבי אליעזר מליץ, שאני לא מסתכל על הדרך בכלל. זה רותח. אני מסתכל רק על המציאות. רותח, לא רותח, סיימנו.
הרשב"א הוא לא כמו התוספות, הוא חולק על התוספות. אז איך אומר דבר כזה בכלי ראשון? הרב אמר שבכלי ראשון שירד מש... אמרתי רק מלשונו של הרשב"א, לא שהוא פוסק ככה. הוא אומר, אם הבלי על לשונו, שכלי ראשון דרכו על פי רוב. כן? אבל זה לא, הוא לא הולך עם החילוק הזה, הוא בעצמו. כן? הוא לא הולך עם החילוק הזה, מפורט, אבל בכמה מקומות. בסדר? הרשב"א הוא סובב, הוא הולך לפי המציאות. בסדר? ובעצם יש לנו שלוש שיטות, למעשה. הרמב"ן אומר, אני הולך לפי הדרך של המאכל הספציפי לפניו. רוב המאכלים זה כלי ראשון על האש. אם זה לא על האש, זה אין דרכו בקו, ברוב המאכלים. התוספות אומר, כלי ראשון על האש, כלי ראשון שהוא שר מהאש, אפילו עירוי מכלי ראשון, זה דרכו בקו. יותר מזה, אין דרכו בקו, חוץ ממאכלים ספציפיים, כמו למשל כדי כמו כדי הבישול. כן? אבל גם כדי הבישול זה יהיה תלוי במה, שימו לב, לפי הבנה הזו זה יהיה תלוי במה? שדרכו בקו. של הקומיקה. לכן תבלין שזה כאלה בישול, אבל אין לך קומיקה, זה יהיה מודע. אבל זה אפילו מירום מגלי שני. והרשב"א, רבי אליעזר ממץ, הולכים רק על המציאות. מבושל? לא מבושל? כן? דווקא מילה, אתם זוכרים על מילה שאמרנו, מה יהיה למשל? בישול תפוח אדמה בתרמוס. אז היא חורה לפי התוספות, מה יהיה הדין? מותר. ולפי הרשב"א, אסור. הבנתי. עד כאן סעיף י"ג. סעיף י"ד. סעיף י"ד. סעיף י"ד. אנחנו נעשה רק חלק מסעיף י"ד. לא נעשה את כל סעיף י"ד, נעשה את החלק הראשון בעזרת השם. עכשיו סעיף י"ד. הדיון פה הוא לשים קיתון של מים ליד המדורה. כן? אבל דיברנו כבר שיש בעיה לשים על האש, כי זו בעיה של זה כבראשי. אז מה אני עושה עכשיו? אני רוצה לשים רחוק מהאש, וגם דבר שאפשר לבשל אותו. אז מה קורה אם אני שם רחוק מהאש, דבר שאפשר לבשל אותו. לא על האש ממש, אבל רחוק מהאש, מה הדין בזה? אז הגמרא אומרת, שבת דף מהמובא, שקיתון של מים אפשר להניחו כנגד המדורה. לא בשביל שיחמו, אלא בשביל שיבשיל. רש"י והרמב"ם, וגם הרמב"ם צובר ככה, הם אומרים, תשמע, מה הכוונה? מותר לך לקחת מים. הם קרים מאוד, עכשיו חורף, קר, מים קרים, אני רוצה לשתות אותם בלי שיעשה לי כואב בגרון. אז אני שם אותם ליד האש, ואני אעבור לפני שזה יתחמם. כלומר, כל עוד שזה יבשיל, ולפני שזה יתחמם אני אקח את המים האלה. לא אתן לא למים להגיע למצב של יד צולדת בו. כי יד צולדת בו מה זה? בישול. בישול. זה דברי הראש והר"ן אומרים לא, אני לא יכול לשים מים במקום שזה יכול להגיע ליד צולדת. מה שאמרנו שמותר לשים כדי שיאפשר ולא כדי שיתחמם, הכוונה מותר לשים במרחק כזה שלעולם זה לא יגיע למצב של יד צולדת. אבל אם זה יהיה במקום שזה יכול להגיע למצב של יד צולדת, בו מעדין אסור. בסדר? מה פסק השולחן ערוך? הוא פסק לחומרה. כמו הראש והר"ן, שאסור להניח את הדבר, את המים, במקום שזה יכול להגיע ליד צולדת, בו דווקא מנהג. אני לא יכול לשים דברים על הפלטה, על דעת להוריד, נגיד, דבר שהוא רוטב, לשים אותו על דעת שאני אוריד אותו לפני שיגיע ליד צולדת. בו, למה? אולי תשכח. ובעצם תגיע למצב של בישול. אבל איך הרב עובדיה, אומר שאם שמים תבשיל כדי לשים אותו על הפלטה... לא, אתה שם את זה על הפלטה. לא. הוא אומר נגיד הפלטה עובדת ואני שם תבשיל קר, נוזל,
מחמם אותו, ולפני שהוא מתחמם אני רוצה לקחת כן, אותו. כן, הוא גם צריך את הרמב״ם. את הרמב״ם. בסדר, אני לא מדבר בליצה, אני מדבר אפילו, לא דבר שכבר... מה עם קרים מהבאת? מה עם קרים, כן. כן. לשים, נגיד, אני רוצה להכין, לא יודע מה, חלב קר, לחמם אותו לתינוק. אז זה בסוף. אז בסוף, בסדר? השש"ק אומר, שבאמת, עם כל זאת, לצורך חולה או תינוק, אם יש צורך גדול, אפשר. כי הרי זה מדובר על גזירה דרבנן, אז סומכים על... הרי זה מחלוקת בדין דרבנן, וסומכים במחלוקת באיסור דרבנן על הדעה המקלה לצורך חולה ותינוק. בסדר? אבל ילד קטן, ילד גדול נגיד, אסור. עכשיו, מה נקרא יד צולדת? מה נקרא יד צולדת? אז הדבר הזה, אז לכאורה יוצא לתבוע כוונה שהיד צולדת. אבל בגמרא כתוב שמה זה יד צולדת בו? קרסו של תינוק נכבד. לכן יש פה ככה דילול דברים בפוסקים, מה זה השיעור. אז העקרון פה שהוא אומר, הניסיון מראה שהיד צולדת מ-43 מעלות במעלה. כלומר, היד כבר ככה מרגישה את החום עד 65-70 מעלות. 70 מעלות במעלה כבר היד נכבד. צולדת הכוונה, אינסטינקטיבית זה מתחכה, אבל זה לא שהיא נכבד, כן? לכן הוא אומר, בין 45 ל-70 מעלות, תחשוב שדין יד צולדת. בוא לחומרה. כלומר, כל צד יהיה לחומרה. אם זה היה דוד, למשל, דבר קר, דבר חם שהתקרר פחות מ-70, מה תגיד? זה כבר קר. ואם אתה בא להתחמם דבר קר, הגיע ל-45, אתה אומר, זה כבר חם. בסדר? זה דעת האגרות משה. הידיע אומר בשם הבן ישראל, שאם רוצים לדעת את השיעור מלמטה, אז מהרגע שאתה לא אוכל בגלל שזה יותר מדי חם, זה נקרא יד צולדת פה. כלומר, הנחת הלשון, היסוד היא שבעצם הלשון עוד יותר רגישה מהיד או מהקרסו של תינוק, ולכן אם הלשון לא מצליחה, כנראה שזה כבר... זה בערך ל-40 מעלות. זה באזור 40 מעלות. גם האור לציון אומר, החוש והקריש זה באזור 40 מעלות. השמירת שבת אומר שזה 45 מעלות, ומין ראיה מעניינת ככה, בגלל שכתוב שבית השחיטה צונן. המקום של השחיטה זה צונן. עכשיו, הבעל חי שבית השחיטה שלו הוא הכי חם, אבל הוא נשאר צונן עדיין, זה הברווז. הברווז, כששוחטים אותו, מעלת בית השחיטה 45 מעלות, אם אתם אומרים את זה. לכן, 45 מעלות. זה נראה למעשה, רבותיי, 45 מעלות זה 70 מעלות, אבל כמו שאמרנו, לשני הצדדים לחום. ועכשיו... כולם אחרים בשני הצדדים לחום? כן, כן. עכשיו, יש לנו פה... עוד דין, אומר הרמ"א, הוא הדין בפירות ושאר דברים הנאכלים כמו שהם חיים. אנחנו נסיים את הסעיף הזה. כן, אז את הדבר הזה, שהוא נושא חשוב, אני מניח שעדיין לא הספקתם לעיין בו, אני משאיר לכם בעזרת השם לשיעור הבא. שיעור הבא נפתח את הדבר הזה, האם יש בישול בדברים שנאכלים כמו שהם חיים. כמו שהם חיים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. יש שאלות שם שאלות?